שלום לכם וצהריים טובים, כמעט שבת שלום, אנחנו כאן עם התוכנית הקבועה שלנו, שאלת הרב הראשי, הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. עברנו את חג פורים, שמחנו, נהננו, צחקנו, היה כיף, אנחנו מתחילים להתקרב לחג הפסח, אומרים לי שיש המון שאלות שכבר קשורות לחג הפסח, למרות שיש לנו עוד זמן, מה שלום הרב, וחבר עליו פורים? אני ברוך השם בסדר, פורים עבר ברוך השם בשמחה ובטוב לבב, וכעת אתה יודע, יש כרגע את המצווה ש... צריך לקיים ביעור חמץ. אז משלוחי המנות, אתה פשוט, זה לא שאני אוהב לאכול את כל הדברים, זה פשוט אין ברירה, צריך לבאר את החמץ. לחלוטין. אז אנחנו מיד מתקדמים לשאלה אגב, הראשונה. אגב, אנחנו אמרנו את זה בחיוך, אבל אני באמת רוצה להדגיש. תראה איך הקדוש ברוך הוא, רצה הקדוש ברוך הוא לזכות את ישראל, לפיכך הרבה להם תורה ומצוות. ממילא אני אוכל לשבוע. ממילא הלילה בעזרת השם, אתול ידיים לסעודת שבת. אז אני אוכל חלה. אני יכול לכוון באכילת החלה, על שאני רוצה ליהנות, כי היא טעימה. אני יכול לכוון על סעודת שבת, מדבר גדול. אני יכול גם בתוך 30 הימים שלפני פסח, לכוון שאני מבער את חמץ, בביאור זה גם על ידי האכילה, אני מבער אותו, ועל ידי כך תראה איך הקדוש ברוך הוא מאפשר לי, בפעולה שממילא אני עושה, לתת לי על זה גם חותמת מצווה. זאת אומרת, אנחנו יכולים, אם רק נחשוב, כבר נקיים מצווה. אז כל אחד, ב-30 הימים שבהם יש מצווה לבאר חמץ, אם תוך כדי האכילה נחשוב גם על קיום המצווה, הנה אנחנו זוכים להרבות, הקדוש ברוך הוא מזכה אותנו, הרבה לנו תורה ומצוות, פעולות שממילא עושים, מקבלים עוד שכר על זה, רק להגיד תודה לבורא עולם. יפה מאוד. אז אנחנו עם השאלה הראשונה של ציפור הסילבר, כותבת לנו מיבנה, אכן לגבי ביעור החמץ, הילדים בבית כל הזמן, ויהיה לנו קשה לנקות לפסח השנה. מה המינימום? מה המינימום שאפשר לנקות לפסח? מה המינימום? מאוד מאוד פשוט. אבק הרי זה לא חמץ, זה ברור. אז מה צריך לנקות? תנסי לחשוב במקומות שבהם יכול להיות חמץ. כשבית עם ילדים, חמץ עלול להיות גם אם יש להם מגירה או משחק, כי ילד יכול להיות שלקח לו איזשהו חטיף והלך לשחק, ואז תוך כדי החטיף נשאר שם, ואז החמץ נשאר בבית, וחלילה עוברים על איסור של בל ייראה ובל יימצא. אז תחשבי באיזה מקומות הילדים עשויים להסתובב. במקומות הללו, שם את מנקה את הבית ומנקה מחמץ. עכשיו, נזכור היטב בארונות. אז רוב הבגדים הרי, לפני שאת מכניסה לארון, את מכבסת. הכיבוס הוא ניקיון מעולה מחמץ. ואז אחרי הכביסה, לפני שמניחים בארון, מוודאים שהארון נקי. והנה, אז גם אם את חששת שאולי הילד יחביא איזשהו חמץ, אבל הארון הזה יכול להיות בקלות נקי, אם מתארגנים, ואנחנו 3 שבועות מראש, ניתן להתארגן היטב. נשאל לך המטבח ופינות מקומות של האכילה, בהם ניתן להסתדר גם כשהילדים בבית, ואדרבה, שתפי אותם, תחנכי אותם למצוות ביעור חמץ, תני להם תפקיד שהם יהיו, אתה אחראי על זה, את אחראית על זאת, כל אחד מהם יהיה אחראי על דבר מסוים, וכך ניתן יהיה ביחד איתם לנקות את הבית ולבאר שוב מחמץ, לאו דווקא מאבק, ניקוי ועברור הבית, שימרי את זה להזדמנות אחרת. כדי אגב לערב את הילדים בביעור החמץ, לתת להם כל מיני משימות. בוודאי, כן? בוודאי. לעשות איזה משחק כזה? בהחלט, אתה משתף אותם. כל ליל הסדר הוא לצורך העניין שיתוף הילדים עם פעולות, גם עם משחק. אתה בעצם משתף את הילדים ונותן להם לעשות את הפעולה הזאת, את הפעולה הזאת. ישנן עדות שהאבא לוקח שק על הכתף ומתחיל לצאת, עבדים היינו. אתה עושה פה פעולה חווייתית, אז גם ביעור חמץ, בהחלט. תשתף את הילדים, תני לילדים את הלגו או הפליימוביל, אתם אחראים על הניקיון. יכול להיות שאחר כך תצטרך לנקות אחריהם גם את המשחק וגם את הסביבה. אבל בינתיים שיתפת אותם וקיימת אותם, קיימת איתם את המצווה, ואפשרת להם, חינכת אותם להיות חלק מהדבר. שווה הכל. אז אנחנו מדברים על ילדים, ובינתיים יש פה שאלה של ילדה, כך אומרים לי באוזנייה, ציפורה יאלי, בת 8.5.
יאלי, בת 8.5, שואלת אותנו, כמה זמן אני צריכה לחכות בין בשר לחלב? איזה מתוקה. קודם כל, שיהיה לך בתיאבון ולבריאות, גם הבשרי וגם החלבי. הלכה למעשה, כל עוד אינך בת 12, את לא מחויבת להפריד בהמתנה בין בשר לחלב. אבל טוב להתחנך ולהתרגל. אז בהתחלה, כשאת היום בת 8.5, תתאמי עם אמא, עם אבא, כמה זמן את ממתינה עכשיו. עוד שיום הולדת 9, תוסיפי עוד קצת זמן. יום הולדת 10 כבר תהיה עוד יותר גדולה. ואז כבר תחכי עוד שעה, עוד זמן. לאט לאט תוסיפי על הזמנים, כך שביום הולדת 12, אז תקבלי על עצמך את ההפרדה המלאה בין בשר לחלב. אז היום משהו שיהיה מקובל על ההורים, וכבר עכשיו תתחילי, ולאט לאט תוסיפי, וכך יהיה לך גם קל להתרגל לדבר הזה. ואגב, זה, מי שחי את זה, אז זה פשוט לו. ברגע שאני כרגע חלבי, אז אני יודע שאני חלבי, אז אני כרגע לא אוכל עם זה בשר. אתה פוגש בן אדם, שואל אותו, תגיד לי, אתה בשרי? הוא אומר לך, לא, אני פרווה. אז כוונתו כמובן לזמנים הללו, להפרדות. טוב, זה הטרמינולוגיה שלנו. הרב, הבן שלי נניח, שהוא בן 5, אני לא ידעתי מה, מה שנאמר עכשיו, אני תמיד ניסיתי להקפיד איתו עם בשר וחלב, אז בעצם רגע, אני, רגע. אני לא צריך, זאת אומרת, לא, אם הוא רוצה שוקולד... ביחד שלא יוכלו. לא, ביחד שלא יוכלו. לא. לא, לא, ביחד לא, בוודאי. אם הוא אכל מנה בשרית והוא רוצה שוקולד או גלידה. אז להגיד לו צריך הפרדה, ואז להגיד ילד בגיל הזה, תגיד לו הפרדה. בשביל ילד, אגב, 5 דקות, זה יכול להיות 3 שעות של מבוגר, 10 שעות של מבוגר. כשאתה אומר לילד, את זה לא אוכלים עכשיו, אלא אחרי, ואז הוא ימתין 5 דקות, הוא יבוא אליך כבר 3 פעמים בתוך 5 הדקות הללו, ויגיד, אבא, עבר הזמן. אז זה בצורה הדרגתית. אבל בהחלט, הפרדה הוא לאט לאט לחנך אותו להגדלת הזמנים. אוקיי. אנחנו ממשיכים הלאה. שאלה הבאה. שאלה של ראיה פלדמן מירושלים, ששואלת, אני אימא של כלה שמתחתנת, מזל טוב, עוד כחודש. מה ההכנה הטובה ביותר לעשות כאימא מעבר לסידורים הטכניים? זו שאלה שקשה לשאול אותה רק חודש לפני חתונה. זו שאלה שבעצם נשאלת מהיום שנולדה ילדה, ואולי מהרגעים שציפית לה. היא בת שלך, ואת נתת בה הרבה, וזה לא קל, וזה לא יהיה פשוט פתאום לראות אותה מקימה בית, פתאום לא את המקום הראשון אצלה, אלא יש עוד מישהו, ובעזרת השם יהיו עוד מישהוים בהמשך. זה לא קל. צריך קודם כל לעשות הכנה אישית לעצמך, של לומר לעצמך, אני רוצה את הטוב ביותר בשבילה, וממילא זה הטוב ביותר בשבילה. ומעבר לזה, להתפלל. תתפללי עבורה, תתפללי שביתה יהיה בית שמח להשם, ותתפללי כל ימייך על עצמכן, עליה, עלייך, תתפללי רק לטוב, ותפילה זה דבר שתמיד להוסיף עוד ועוד. זה לא מובן מאליו שזוג שכל כך רוצה להיות ביחד, גם מצליח, כי כל כך הרבה מכשולות קטנים עלולים להיות בדרך. תפילה ובקשה לסייעתא דשמיא, ובעזרת השם תראי ממנה, ומכל צאצאייך רק נחת. הרב, יש עניינים בהלכה שקשורים לקשר בין אדם להורים של אשתו, או בין... חשוב לשמור על קשר טוב בהקשרים האלה? בוודאי, בוודאי. עד איזו רמה? יש חיוב כיבוד חמיו וחמותו. אדם חייב לכבד. אז נכון שמדין תורה הוא מחויב לכבד את הוריו, ומדרבנן גם את חמיו ואת חמותו. אבל בסופו של דבר הפערים מאוד לא גדולים. כן, צריך לעשות את זה, אבל חם וחמות חכמים ורוצים בטובת ילדיהם, יעשו זאת בצורה המושכלת והנכונה, ולא בלחץ ובכפייה. את הכבוד צריכים לזכור, מקבלים, לא לוקחים. זה מה שנקרא חם חכם. בהחלט. אנחנו ממשיכים לשאלה הבאה. שואל אותנו ערן מחדרה. ברוך השם, אנחנו בהיריון. שוב מזל טוב, הרבה בשורות טובות היום. האם כדאי לדעת את מין העובר? האם מותר לומר לאחרים? קודם כל, אהבתי את ההגדרה. אנחנו בהיריון. היום זה ככה. אז זה נחמד. כן, זה נחמד. אבל נהיה כנים. בסופו של דבר, היא בהיריון ואתה צריך לעזור לה. קודם כל, זו האמת. זה נכון שאנחנו, וברוך השם, וטוב שכך. כי אתה צריך להרגיש את זה. זה שלך. אבל קודם כל, העול, התרחה, העמל
והקושי בראש ובראשונה זה שאלה, ואתה שם להיות לעזר עבורה במאמץ המשותף הזה, לזכות לברכת השם. עכשיו תראה, אין איסור לדעת את מין העובר, אין איסור לשאול את השאלה הזאת, זו שאלה אישית שכל זוג צריך לשאול את עצמו, אם הוא רוצה לדעת מראש, ואולי גם להתכונן, או אולי לומר, ריבונו של עולם, מה שתיתן אני מצפה ואשמח ואקבל בשמחה רבה בכל מקרה. כך שאני משאיר לכם את השאלה הזאת, הלכתית זה לא איסור. האם לדעת והאם לומר לאחרים, שיקול שלכם. מותר לומר גם לאחרים, נגיד, שאנחנו או היא בהיריון, או שכדאי לשמור את זה לעצמי? יש שם מין אמונה כזאת, המון אנשים לא מספרים שהם בהיריון עד כך וכך. אין הברכה שרויה אלא בדבר הסמוי מן העין. ובכל הריון יש סיכון. וברוך השם, הקדוש ברוך הוא שאמר בעצב, אז הוא אמר אבל גם תלדי בנים. כלומר, זה גם ברוך השם, הרוב המכריע יוצאות לחיים ולשלום. אבל ברגע שזה סיכון, ובוודאי בחודשים הראשונים, אז אין עניין לספר בהתחלה ולעורר מסביב את הרחש בחש. אז בהתחלה עד רבה. בהתחלה לא צריכים ואפשר לשמור זאת בשקט, אבל טוב לספר להורים שיהיו שותפים ויהיו כעזרה לכם, ויודעים גם מדוע אתם זקוקים לעזרה באופן מיוחד. אז כן, זה נחמד. טוב לשמור את זה בהתחלה, אבל לא יותר מדי. אבל אני נתקל בהרבה מקרים, לאחרונה בסביבתי, לצערי, של זוגות שמתקשים להיכנס להיריון. האם יש איזושהי תפילה או המלצה לזוגות כאלה? כיצד לפעול? קודם כל, ישנה תפילה, ואני מודע לנקודה הזאת. ישנם גם, ברוך השם, רופאים שעושים הרבה, עושים מאמצים גדולים, ישנם גם גופים שמסייעים לזוגות שמתקשים, ויבורכו כל הגופים הללו על העשייה המבורכת. תפילות זה דבר שהוא תמיד טוב, יש הרבה דברים להתפלל. אני אציע שני דברים. א', זוג שמתקשה לזכות לפרי בטן, תחשבו אם אין מישהו שמקפיד עליכם אולי, מישהו שאולי נפגע מכם, אולי פגעתם במישהו, תמצאו אותו לבקש מחילה ומחילה אמיתית. זו נקודה ראשונה שצריך לחשוב, כי אם מישהו מקפיד וישנה הקפדה, אנחנו לא יכולים אף פעם לדעת המושג של עין הרע, המושג של פגיעה, של הקפדה. זו נקודה שלעיתים הקדוש ברוך הוא לא ייתן שמחה לאדם כשאותו אדם גרם צער למישהו אחר. אז תחשבו קודם כל לנקודה הזאת. ומעבר לזה יש הרבה דברים של תפילה, הרבה דברים של עשייה טוב. תחפשו לעשות טוב, להוסיף תפילה ולזכות למילוי משאלות לבכם לטובה. בעזרת השם, חידש שלי הרב, תודה. אנחנו ממשיכים לשאלה הבאה של אריה בן טוב מקריית מלאכי. הוא שואל, שמעתי שאסור לגזוז ציפורניים ביום רביעי או חמישי. האם יש זמן מסוים שבו אסור לגזוז ציפורניים? ביום חמישי מוזכר בהלכה שעדיף לא לגזוז ציפורניים, כי גדילתן בעצם תהיה בשבת. ואם אתה עושה זאת ביום חמישי, אז אתה בעצם תגרום לכך שבשבת זה יתחיל, וזה פחות נכון. אבל אם הציפורניים גדולות אינן ראויות, ולא יהיו לך מספריים, לא יהיה לך קוצץ ביום שישי, אל תחכה, כי אתה עלול לשרוט אחרים ולפגוע בהם, וזה חשוב לא פחות. אז האזכור היחידי שמוזכר לנו הוא לגבי יום חמישי, אבל עוד פעם, החכם עינה בראשו לא להגיע למצב שהוא כבר חייב לקצות את ציפורניו, ומעבר לכך תקפידו אחרי גזיזת ציפורניים, ליטול ידיים שלוש פעמים על כל יד. הרב, דובר על גזיזת ציפורניים, לגבי תספורת, אני הרבה פעמים הולך לספה, הוא רוצה לעשות לי תער. זה נכון שבהלכה, בהלכה זה אסור, נכון? מפורש, פסוק מפורש בתורה, אסור בתער, בוודאי לא בפנים. אגב, גם לגבי תספורת, ראוי ליטול ידיים אחרי תספורת. ואם הזכרת, אני משתדל תמיד את התספורת לכוון לימים חמישי-שישי, שזה יהיה לכבוד שבת קודש. דווקא לכבוד המועד הזה, אבל לתאר בוודאי שלא. אוקיי. אז אנחנו ממשיכים עם ירושלים. עוז קשתי מירושלים.
מתי ואיך מברכים על רעמים וברקים בליל חורף קר? האם צריך לברך גם על ברד ושלג? תראה, זו שאלה שאני מחייך שהיא מגיעה כבר בסוף החורף. אבל עדיין זה יכול להגיע. אז כך, כאשר אתה רואה ברק ובעקבותיו רעם, כלומר ברק אמיתי, לא דברים קלים, מברכים ברכה, ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, עושה מעשה בראשית. כשאתה שומע את הרעם, והרי הרעם גורם לאיזושהי רעידה, ולא, ויקום האדם ויגיד לי שזה לא גורם לו כלום, אבל הוא יברך ברוך אתה השם אלוקינו מלך העולם, שכוחו וגבורתו מלא עולם. על גשמים, על שלגים, נכון, ראוי וצריך להודות, אבל צריך להודות עליהם, וזו הודעה כללית, תכוון עליהם בעת אמירת מודים אנחנו לך. באמירה הזאת שאתה מודה לבורא עולם, אז תכוון עליהם, אל תכוון, לא צריך ברכה מיוחדת מעבר לכך, אבל בהחלט לברך ולהודות על מה שאנחנו זוכים. אז אנחנו יוצאים להפסקת פרסומות, אני מזכיר לכם את מספר הטלפון שלנו, 0507-323-111, עם עוד שאלות לרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו, וכמה מילים על פרשת כי תישא, פרסומות וחוזרים. תודה שחזרתם אלינו לשאלת הרב הראשי, הרב הראשי לישראל, הרב דוד לאו. אנחנו ממשיכים מיד לשאלות כי הזמן קצר והשבת כבר דוחקת. אז אנחנו עוברים לשאלה של רחלי סעדה מחיפה, והיא שואלת האם צריך כשרות לפסח על מוצרים חד פעמיים העשויים מנייר, כגון טישו, נייר אפייה, כוסות וכדומה. איך ידע איזה מוצרים צריכים הכשר? השאלה הזאת היא שאלה מאוד מוצדקת, כי אנחנו רואים בשוק הרבה מאוד מאוד דברים קשרים לפסח, חלקם לא צריכים הכשר בכלל. וזה נכון שהם לא צריכים הכשר, רק מה? אנשים טועים ומבקשים עליהם הכשר, אז ניגש גוף ונותן עליהם כשרות, ולא צריך, באמת לא צריך. רוב מוחלט של מוצרי הנייר לא צריך עליהם הכשר. צריך על נייר אפייה. צריכים לזכור, הסיבים של הנייר, אני רק אסביר אולי מה הרקע לשאלה. סיבי הנייר לעתים מחברים אותם, היום מחברים אותם, בכל מיני עמילנים, וגם בעמילן חיטה. ולכן, אולי בזמן של אכילה ושתייה, הטעם של עמילן החיטה שנמצא בכלי, עלול לתת טעם במאכל או במשקה. זה יכול להיות נכון, אבל זה לא קיים בפועל, רק בנייר אפייה. מעבר לכך, כל יתר המוצרים לא צריכים לחפש. עוד דבר שאני אציין, גם בנייר כסף, להשתדל למצוא נייר כסף שהוא ראוי, וגם בו צריכים לשים לב לשומנים שנמצאים עליו, ולכן גם בו לוודא הכשר. כל יתר הדברים לא צריך הכשר, כל יתר הדברים הללו, גם חומרי ניקוי לא צריכים לחפש כשרים לפסח, ואפשר יהיה להשתמש במוצרי הטואלטיקה הללו גם ללא הכשר. השאלה טובה ובמקום, כי אנחנו רואים הרבה דברים עם החותמת, ובאמת לא צריך. הרב, שאלונת קטנה, כשאני רואה על משהו כשר לפסח במשך השנה, זה בהכרח אומר שהוא כשר באופן כללי? בדרך כלל, אבל צריך לשים לב גם לכיתוב. למה זה צריך להיות קשר לפסח? בהחלט, יש מוצרים שלא משתנים כל השנה, והמפעל הכין אותם ומוציא אותם. יש גם כאלה שאתה קונה משהו אחרי חגי תשרי, כתוב קשר לפסח מלפני חצי שנה, אז תוודא כמה זמן זה היה על המדף, תסתכל על התאריך. אז יכול להיות שזה באמת היה קשר לפסח לפני חצי שנה. בדרך כלל, כשכתוב קשר לפסח, זאת אומרת, המוצר הזה קשר לאכילה מכל הסיבות, אבל תסתכל גם לראות אם אין איזושהי הסתייגות, דבר שעלול לקרות, אבל אין סיבה. נחמה ממודיעין שואלת אותנו, למה אסור לאישה לשתות את היין של ההבדלה? טוב, את קבעת עובדה ואז כן. שאלת למה. אני לא ידעתי. אז יש מקומות, יש שנהגו שאישה לא תשתה מיין של הבדלה. הסיבה היא בעצם מאוד מאוד פשוטה. יש דיון בהלכה, מה רמת החיוב של נשים בהבדלה. קידוש שבת, אישה חייבת כמו איש. אבל בהבדלה, יש דעות שאומרות שרק הגברים חייבים, ואילו אישה
די שתאמר, ברוך המבדיל בין קודש לחול, יש דעה שאומרת שהיא לא צריכה קידוש על הכוס. ולכן נהגו נשים, שמכיוון שיש דעות שאינן מחויבות, נהגו נשים לא לשתות מיין של הבדלה. אבל זה רק מנהג, שאגב לא מחויב, מצאנו עוד בין הראשונים פוסקים מלפני 700-800 שנה, שמפורש כתוב שהיו שותים כל בני הבית כמו מהקידוש, כך גם מההבדלה, כך שאין איסור לאישה לשתות מיין של הבדלה, נהגו שלא לשתות. מכאן גם גלשו אנשים לטעויות. אגב, מופיע הרב גגין מגדולי חכמי ירושלים, כותב שזקני ירושלים, באמת כדי להבדיל, נהגו שמי שאין לו זקן לא ישתה מהבדלה, כדי להדגיש שהחיוב הוא על גברים ולא על נשים. מזה נשתרבבה טעות, שמי שתשתה מהבדלה יהיה לזקן. אין לזה מקור, זה לא כתוב בשום מקום. מה שנקרא טלפון שבור. זה טלפון שבור ממש. צריך לדעת, לשים לב, אין איסור. זה מנהג שמקורו בגלל הנקודה הזאת. אמנם במגן אברהם יש ביטוי שאומר שזה על פי הסוד נהגו שלא לשתות. ואז לכן יש מקומות שנוהגים שמהכוס של ההבדלה עצמה שותים גברים, אבל אישה שרוצה לשתות או ילדים שרוצים מהמיץ ענבים מוזגים להם מכוס נפרדת, אבל צריך להבדיל ולזכור היטב. איסור אין, יש מנהג שלא ברור מקורו, ייתכן על פי הסוד, ייתכן שגם המקור מאוד קלוש, לכן אם האישה כל כך רוצה לשתות, תשתה מכוס יין שליד, אין שום מניעה. מאורי האש, נשים? מאורי האש, כן. שוב, אנחנו מסתכלים לאור האש. Okay. אישה גם מריחה מהבשמים, גם רואה לאור האש. בהחלט מודים לבורא עולם על בריאת מאור האש במוצאי שבת. אוקיי, אז אנחנו ממשיכים. שאלה של אישה, מיכל. מיכל ציון שואלת אותנו מאשדוד, איך אפשר להכשיר כלים לפסח בבית? השאלה היא על בעצם אני מבין על הבית. כי להכשיר כלים, הכלל בהלכה מאוד ברור. כבולעו, כך פולטו. אם הכלי בלה טעם של חמץ על ידי, על ידי מים חמים, בישול, ניתן על ידי הגעלה, שזה מים רותחים במאת האחוזים, להוציא ממנו את הטעם. אם כלי בלה על ידי חום של אש, כגון תנור, אז ניתן על ידי ליבון באש להוציא את הטעם, על ידי שריפת טעם מחמץ שבלוע בכלי. אם בלה הכלי טעם בגלל ששהה בו משקה קר, אז בשטיפה בקרים ניתן יהיה להוציא ממנו את הטעם. אבל הכלים שונים, יש כלי חרס שמקבלים טעם, והטעם בלוע בהם כל כך עמוק שזה לא יוצא בקלות, ולכן בכלי החרס הללו צריכים להקפיד ולשים לב להוציא את הטעם בצורה הנכונה, ואי אפשר להוציא, לכן מניחים אותם וקונים כלים אחרים. זה משליך לכלי חרסינה, זה משליך לקורלים, שבהם לא בכך הטעם יצא על ידי הגעלה או ליבון, אי אפשר בכלל ללבן אותם, כך שכלים ברשימה הכללית, תעשי לעצמך סדר, איזה כלים את צריכה לפסח, מה את יכולה לקנות חדש ולשים בארון לפסח, מה הכלים שאת צריכה להכשיר, ואז בהגעלה או ליבון או שטיפה וניקיון בלבד, ולהתייעץ ולבדוק כל כלי בפני עצמו. זה לא נכון יהיה שאני אגיד עכשיו תשובה ספציפית על כלי, כי שאלת שאלה כללית על כל הכלים, וצריך לבחון את הדברים. בעיקרון, אבל שוב, כפי שאמרנו בתחילת התוכנית, לנקות לפסח, להכשיר את הכלים, אבל לעשות את מה שצריך, ולא לאבד פרופורציות מבחינת הניקיון, כי אבק ולכלוך זה חשוב לנקות כל השנה. זה לא קשור דווקא לפסח. טוב, אשתי עכשיו התחילה לעשות קרמיקה, מביאה כל מיני כלי חרס, אז למדנו משהו. ואנחנו ממשיכים עם דוד שלום מנתיבות, ששואל אותנו, מה עושים עם חלקי הכוס השבורים שהחתן שובר תחת החופה? שאלה יפה. אני אגיד לך את האמת, דוד, מה עושים? שומרים אותם שאף אחד לא ינזק. זה מה שצריך לעשות. יש כאלה ששומרים את זה, אבל לא צריכים לשמור את זה. אפשר, אני מכיר גם את המנהג ויודע גם את הטעם, מדוע בכל זאת יש כאלה ששומרים, אבל אני אומר לך שוב,
אין צורך לשמור את זה, מה שצריך זה לשמור שזה לא יזיק אף אחד. חלקי זכוכית שיש על הרצפה וכולם קופצים על לחתן וקלה להגיד להם מזל טוב, מי שהוא עלול להינזק, ומה שמוזכר בהלכה בעיקר זה שימת הלב מהזכוכיות המנופצות שמונחות על הרצפה, מזה תשמרו, מעבר לזה לא צריכים לשמור. אם מחתן והכלה ירגישו שמחה שהחברים לקחו את השברים ושמו במסגרת וכתבו להם איזושהי ברכה מתחת למסגרת, זה נחמד, אבל אין חיוב. אוקיי, אז אנחנו פרשת כי תישא, חטא העגל, הרב. אתה יודע מה אני אגיד על חטא העגל? משפט אחד. כן. אתה יודע למה הוא לא היה צריך בכלל לקרות? אם בני ישראל היו מקשיבים למשה. משה אומר, אני עולה כרגע להר האלוקים לקבל תורה. והנה אהרון וחור עמכם, סוף פרשת משפטים. מי בעל דברים ייגש עליהם. מי שיש לו שאלה, בעיה, מצוקה, אני משאיר לכם פה שניים, אהרון וחור, תשאלו אותם, תדברו איתם. אין לחץ, אין סיבה להיכנס לבהלה, אלא פשוט לשאול אותם. ומה לעשות שבני ישראל נלחצו, ובמקום להקשיב לאהרון, ובמקום להאזין לחור, אומרים חז"ל, הם רצחו את חור, לא הקשיבו לאהרון, ורצו ואמרו עוד לאהרון מה לעשות, במקום לשמוע ממנו מה צריך לעשות. הווי אומר, תקשיבו לרבנים, בלי לחץ, והכל יהיה טוב. ענווה. רוגע, שלווה, ולציית לדבר השם. עם המילים החשובות האלה אנחנו נסיים, שתהיה לכם שבת נפלאה וטובה, רגועה, שלווה, נינוחה, שבת שלום, מספר הטלפון שלנו לשבוע הבא, אני מזכיר לכם, 0507-323-111. להתראות, תודה רב. שבת שלום.